יום אחד שמואל יושב בבית דין, כבר גדול, צדיק, מבוגר כבר. התלמיד שלו יושב לידו, קראו לתלמיד שלו רב יהודה. שמואל ורב יהודה יושבים. פתאום מגיעה איזה מישהי בחוץ, מתחילה לצעוק מבוגרת, תעזרו לי, אני ככה, אני מלא אכול, בא לי, עזב, מתחילה לצעוק. אז רב יהודה אומר לשמואל, התלמיד אומר לרב, כבוד הרב, אני לא נותן מוסר לרב, אבל כבוד הרב, למה אתה לא עוזר לה? אתה רואה אישה צועקת, צריכה עזרה, תעזור לה. מה, אתה לא מפחד מהפסוק? הוא רואה שהוא מתעלם ממנה. אתה לא מפחד מהפסוק? עכשיו תקשיבו טוב לפסוק. זה שלמה המלך אומר. אותם אוזנו מזעקת דל, גם הוא יקרא ולא יענה. אתה לא מפחד מהפסוק הזה שאומר שאם אתה לא מקשיב למי שכואב לו והוא צריך את העזרה שלך, אם אתה לא מקשיב, גם בשמיים לא יקשיבו לך. אתה לא מפחד? מה אומר לו שמואל? לא. אתה יודע למה? כי אני לא הרב של המקום פה. יש פה רב, קוראים לו מור עוגבה, הוא שולט, הוא הרב, הוא הכל, אני לא קשור. ככה הסתיים הסיפור. עכשיו תקשיבו מה קרה פה. יום אחד, אחד החכמים קראו לו רב יוסף, נפטר, אבל הוא נפטר, מוות קליני, הגמרא אומרת. נפטר וחזר. כשהוא חזר, אבא שלו, רבי יהושע, בא אליו ואמר לו, תגיד לי, בני, מה ראית למעלה? מעניין, לא? מה ראית למעלה? אומר לו, אבא, אתה לא תאמין. ראיתי עליונים, תחתונים, תחתונים, עליונים. עליונים בעולם הזה שהם חכמים, גדולים, צדיקים, הם למעלה שם, למטה. ואלה שלמטה, כאילו, שלא כל כך מתייחסים אליהם, הפשוטים, כאילו, הם עקפו את הצדיקים האלה. אומר לו, אבא, זה עולם הפוך, עולם הפוך ראיתי שם. מה אבא שלו אומר לו, רבי יהושע בן לוי? עלמא דקשוט ראית, זה עולם האמת. מה פירוש עולם האמת? אומרים תוספות במקום, מה ראה רב יוסף בעולם העליון שהוא כל כך השתגע? מה זה עליונים למטה, תחתונים למעלה? זאת הנקודה של השיעור. אומרים תוספות, מקובלנו רב מפי רב, שמה שראה רב יוסף, הוא ראה את שמואל ורב יהודה, שמואל והתלמיד שלו, רב יהודה, שהם למעלה בשמיים, אבל מי עוקף את מי? התלמיד עקף את הרב. בדרך כלל יש רב ויש תלמיד, מי יותר גדול? בדרך כלל זה הרב, נכון? פה מה קרה? התלמיד עוקף את הרב במדרגה. עכשיו תבינו, זה עולם הנצח, אין חנה ללכת, זהו, עקף אותו. שאומרים תוספות, למה הוא עקף אותו? הרי שמואל היה גאון עולם. תבינו מה זה, איך נותנים דרגות בשמיים. כי רב יהודה ריחם על אותה גברת יותר מהרב שלו. זאת אומרת שהתלמיד עוקף את הרב לא בגלל שהוא לומד יותר תורה או יותר חכם, הוא סיים יותר דפים, או שמר שבת כי יותר טוב מהרב שלו. רק דבר אחד הפריד ביניהם במדרגות בשמיים. מה זה? הרחמנות. הוא ראה אישה שכואב לה, בוא נעם, צריך לראות מה יש לה זאת. אבל שמואל אמר לו, אני לא יכול לעזור לה, אז מה אתם רוצים ממנו? מה הבעיה? הוא אומר, אני לא אשם, יש פה רב. תקשיבו לי טוב חבר'ה. שלמה המלך אומר, אל תעזור, אבל אל תאטום את האוזן. אותם אוזנו מזעקת דל, דל זה לא איזה אני ברחוב רק. דל זה תוכל להיות אשתך. רוצה לדבר איתך, רוצה לפרוק, רוצה להגיד משהו, ואתה כל פעם, כן, בסדר, די, אין לי כוח. וכן להפך, בעלך מגיע מהעבודה, או בעלך נמצא בבית, רוצה קצת יחס, רוצה את הזמן שלו איתך. שום דבר, זאת עם הטלפון, בעניינים, בקניות, בסידורים. אומר שלמה המלך, אותם אוזנו מזעקה דל. יש פה זעקה, ואתה אותם את האוזן, אותמת את האוזן, גם הוא יקרא, לא יענה.